היי, תכירו את רון. רון הוא מנהל בכיר בארגון. הוא מותש מחוסר ההצלחה שלו להניע את עובדיו לעמוד ביעדים. הוא מתייעץ עם חברו הטוב גיא, מנכ"ל בחברת הייטק מצליחה. רון, ברור שחסרים לך כלים מקצועיים שיסייעו לך למדוד את רמת המוטיבציה ורמת המחויבות של העובדים. בקיצור, לנתח את ההון האנושי בארגון שלך. לשם כך, אני ממליץ לפנות לאיילה פינקווייס, מומחית בתחום המצוינות הארגונית, שפיתחה שני כלים חדשניים מוכחים. GHCA, מדד הון אנושי. GOHA, מדד העושר הארגוני. גם אני עובד עם איילה. היא מייעצת לי בכל נושאי ניהול ההון האנושי. בקיצור, מאז שיישמנו את הכלים שפיתחה, מדד ההון האנושי, GHCA, ומדד העושר הארגוני, GOHA, מדהים כמה שהעובדים השתפרו ברמת המחויבות שלהם וברמת הביצועים שלהם. הלקוחות שבעי רצון, ובשורה התחתונה, ההכנסות גדלו מאוד ועולות בהתמדה מדי שנה. אז אם גם אתה רוצה שהעובדים שלך יהיו מחויבים יותר, מקצועיים ומאושרים יותר, פנה לאיילה עוד היום. קח את זה כהמלצה חמה מבעל ניסיון ופנה לאיילה פינקווייס. ויפה שעה אחת קודם, כי time is money. היכנסו לקישור www.coachu.org או צלצל 09-765-5592.